מה קורה חברים? כאן לעבוד סרטון חדש. היום בסרטון אני הולך להראות לכם איך לפתוח שרת דיסקורד עם בוטים והכל. הדבר ראשון אני רוצה להראות לכם איך לפתוח שרת דיסקורד. אם תרצו מדריך גם לטלפון תגידו, אני אעשה לכם. דבר ראשון אתם לוחצים על הפלוס שיש מתחת לכל השרתים שאתם נמצאים בהם. בוחרים את האופציה העליונה. ואז אתם בוחרים אחד משתי האופציות שיראה לכם. זה כבר לא משנה, זה בחירה שלכם. אני אלך על התחתונה. עכשיו תבחרו שם שאתם זוכרים. אתם תמיד תוכלו לשנות. אתם יכולים להוסיף תמונה, נגיד אני אקח את השם סרבר פשוט. אני אעתיק אותו. עכשיו, אני בעצם רוצה למחוק את השרתים. לא שרתים, את החדרים. אני עושה מקש ימני, ואז על הכפתור האדום שיש למטה שזה למחוק. אני עושה delete. ככה על הכל אני עושה, שנייה, ככה על הכל. ואל תדאגו, אפשר תמיד להוסיף, לשנות הכל. עכשיו אתם יכולים גם לערוך אותם, אחר כך אני אראה לכם איך. עכשיו בעצם יש לכם שרת ריק, אתם יכולים ללחוץ על זה שזה עוד להוסיף חדר, ואותה למטה שזה להוסיף תיקייה. או שפשוט מקש ימני, זה להוסיף חדר, זה תיקייה. אני אוסיף נגיד תיקייה עכשיו, ואני אקרא לה סרבר, זה לא משנה. נגיד אפילו אני אשתמש בשם של השרת, אני אפתח בתוכו חדר, אני אקרא לו סרבר. ואם זה נותן, לא נראה לי נותן, אוקיי זה נותן. בטעות זה עשה לי 3 כי היה לי לג ואז לחצתי על זה כמה פעמים. אז הנה. עכשיו נוסיף נגיד voice, שיכולו לדבר, אתם יכולים להוסיף את זה בנפרד והכל. והנה יש לי גם וגם. עכשיו אנחנו בעצם רוצים לעשות חלון של פקודות. אז אני עושה פקודות, אבל אני לא רוצה שאנשים יראו אותו, שידעו עליו, אז אני לוחץ על זה. סקיפ, אין לנו מישהו שאנחנו רוצים שיוכל לראות, אתם יכולים להוסיף ואחר כך לשנות, אני אראה את זה גם. עכשיו בעצם מה אנחנו הולכים לעשות את השלב הבא. עכשיו אנחנו בעצם יש לנו את הפקודות. אז זה יהיה לשלב הבא. אני הולך להראות לכם איך משנים שם נגיד. עכשיו שם, אני לוחץ על זה, על אדיט, לערוך את החדר, כאילו. אתם עורכים את זה. אתם יכולים לשנות את השם לשירות נגיד 2. אני לוחץ על הסייב. וזהו, זה עכשיו השם של זה. עכשיו, אני נגיד רוצה שזה סרבר, אבל אני רוצה נגיד להוסיף אימוג'י. אז איך עושים את זה מעכשיו? אתם יכולים לחפש באינטרנט עכשיו אימוג'י שאתם אוהבים וככה לעשות. אבל לא, אין למה סתם לחפש וזה לא בטוח יעבוד. אני כבר אומר, אין ממחשב גלים, מטלפון נראה לי יש. אתם לוחצים על הכפתור של הווינדוס ופייס אוף איט, ארוך שניהם. עכשיו זה יפתח לכם את החלון הזה. ווינדוס 10 זה קצת שונה. אני כבר אומר, אתם יכולים אז אם אתם צריכים את רייב ווינדוס 10, תכתבו לי בתגובות את השם שלכם בדיסקורד ושאתם צריכים עזרה ואני אעזור לכם. והנה, נגיד סמיילי, איזה סמיילי נגיד אני ארצה? נגיד סמיילי הזה. לא, זה סמיילי נגיד שלא עובד כאן אני רואה. אבל רוב הסמיילים לא עבדו, נגיד V, הנה V עובד. אוקיי, והנה שמר, זה השם שלו. דרך אגב, עכשיו יש את השם של החזרת החטופים, אם אתם רוצים לשים כמובן. ואוקיי, כמובן שכאן אפשר לכתוב הכל. הנה נגיד סרבר, עכשיו כתבתי. אני יכול להוסיף אנשים לעשות אדיט גם דרך זה. אבל אני נגיד לא אהבתי את השם של השרת דיסקורד הזה. אני רוצה לשנות אותו, אני לוחץ על השם שלו בלמעלה, לוחץ על ההגדרות, על הסימן הזה של הגלגל שיניים להגדרות. ואז הנה, נפתח כל ההגדרות. יש עוד איך להגיע לזה, אני אראה על זה אחר כך. כאן יכולים לשנות את השם. נגיד ככה, אני לא רוצה. אתם יכולים ללחוץ על זה שזה מחזיר את ההגדרות. אתם יכולים להוסיף תמונה.
אתם יכולים עכשיו, זה משהו אחר, נגיד להוסיף רולים. נגיד אני רוצה רול של רגיל, פשוט רול רגיל. עכשיו אתם יכולים לתת לו איזה הרצאות שאתם רוצים. נגיד אני אתן לרול הזה את שתי אלה. עכשיו בעצם הרול לי, עכשיו יש לי רול עם ההרצאות האלה. עכשיו אתם יכולים לא יודע ב100% מההרצאות האלה, אבל אם אני לא רוצה עכשיו לקחת סיכון וזה, אז אני פשוט יכול ללכת לפה ולבחור מה שאני רוצה, פשוט שיהיה. אוקיי, עכשיו יש עוד כל מיני דברים שאם תרצו עוד חלק לזה אני אסביר עליהם גם. אבל נגיד אם אני עכשיו רוצה לראות איך זה נראה מהזווית של הרול הזה, אני יכול ללחוץ על השלוש נקודות כאן או מקש ימני עליו, ואז ללחוץ על הדבר הזה, זה למחוק אותו, delete, או שזה מראה איך הוא נראה. ללחוץ על זה, שזה יחזיר אותי למצב הקודם, או אפשר לעשות על 4, ללחוץ פשוט על זה וזה ישאיר אותו עד מצב. עכשיו, מה אני רוצה לעשות? אני רוצה אופסי. עכשיו מה אני רוצה לעשות כאן? אני רוצה להוסיף עוד כל מיני דברים. נגיד אני רוצה שברגע שנכנסים לשרת, אז זה אומר שלום לאנשים. אז בוא נוסיף חדר, פעם ככה, נגיד שנקרא לו שלום. אפילו נחפש אימוג'י של כף יד. אז יהיה יפה. הנה בואו נראה. נגיד זה. אימוג'י בסדר, הנה. שלום, זה אומר שלום לאנשים שנכנסים בשרת. אופס. אם תרצו שאני אעמד אתכם פעם הבאה איך לעשות אימות לשרת שבאמת עובד, כי אני ניסיתי לעשות פעם אחת אימות, לא עבד לי, הצלחתי לשדר את זה, אז תגידו. נעבור עכשיו לגוגל. אתם כותבים בגוגל את הבוט הבא. אתם כותבים פשוט פרובוט, בעברית תכתבו. אפילו זה יגיד לי לכתוב את זה מחובר. פשוט תכתבו פרובוט. תכנסו לדבר הזה עם הסימל הזה. תעשו הוספה לדיסקורד. אחרי כך זה יפתח לכם את המסך הזה. אתם בוחרים את הסרט שאתם רוצים. אני בחרתי את הסרט שלנו, סרבר, לוחצים על הכחול כאן. עכשיו עוד פעם לוחצים על הכחול כאן. עכשיו זה פתח לנו איזה. נמשיך לדיסק. למה זה לא עובד? חכו שנייה. בסדר, זה ביקש לנו עכשיו במקרה הזה לעשות שוב פעם. תבחר את הסרט סרבר. נמשיך. הנה עכשיו זה עבד. במקרה הזה זה ביקש שוב פעם. יש לי עוד כל מיני כאלה פה בצד שאני כן ניסיתי וכאלה. לעשות זה פשוט כאלה אחרים. אז עכשיו מה אני עושה? אני רוצה שזה יגיד שלום למי שנכנס לשרת. אז מה שאני עושה? אני לוחץ על זה, שזה עוד הודעה. נגיד נכתוב פה שלום. וניקח שזה יכתוב את השם של מי שהתחבר לשרת. כן. ונגיד, וכאן זה שמישהו יוצא מהשרת. בעצם כאן שכחתי משהו, אני צריך לבחור איזה חדר זה יהיה, אז נעשה את זה בשלום. כאן זה תמונה שאני בוחר, אפשר לעשות את זה על הדיפולט. זה ככה, אני אעשה את זה גם בשלום, ככה אני תמיד אוהב לעשות. וזהו, נעשה מישהו יוצא, נכתוב ביי, ואז נכתוב פה ביי, ואז נעשה את השם שלו.
ואז כאן אנחנו בוחרים את החדר שלום גם מבחר, שכאילו אתם יכולים לעשות חדר של עזיבות, לא חייב, בעיקרון זה לא משנה, חדר שלום. עכשיו מה שאני אעשה, גם דרך אגב לבוט הזה קיצור להתחברות אליו יהיה בתיאור. קיצור מה שאני עכשיו עושה, אני רוצה לראות אם זה עבד בעצם. אז אני הולך להזמין מישהו לשרת, שזה ללחוץ כאן ואז להזמין. אז אני אזמין עוד מעט בעצם, בהמשך הסרטון אני אזמין, אתם תראו ייכנס במהלך הסרטון, אני אקבל הודעה. בעצם נשלח אליו עכשיו קישור, במהלך הסרטון הוא ייכנס. עכשיו מה שאני רוצה לעשות, זה בעצם לעבור לראות כל מיני דברים באקטיביים שאפשר גם עוד לעשות עם הבוט הזה, לא רק להגיד שלום. נגיד עכשיו, אני רוצה שהוא יספור נקודות. אז מגיב אותו, אני לא מגיב, מערכת פילוס, אני לוחץ. אני אוסף פרס תפקיד. אוקיי, אני בוחר תפקיד, לא יודע אם זה כל כך קריטי, לא קריטי. אני עושה ככה, 7 דקות אני יכול לעשות 28 דקות, 7 דקות. זה פשוט, בעצם מה שזה עושה עכשיו, זה עוד לא כאילו מוכן ב100%. אני בוחר בוט שיכול לתת את זה. אני אתן את זה לפרובוט. אני אעשה את החדר, נגיד 3. וכאן זה שלום הגעת לרמה הזאת, אפשר לשנות את זה כרגע באנגלית, פשוט יש לי תרגום, אז זה מראה את זה בעברית. לפי לפחות דעתי זה אמור להיות ככה. זה החדרים שאי אפשר לקבל בהם XP, לא משנה כרגע. ואז אוטומטית כל כמה זמן תקבל XP. עכשיו לא בטוח זה יעבוד, עכשיו אני אראה לכם למה. בואו נראה אם אצלי זה עבד. הנה זה במקרה עבד, אבל אם יש לכם רול שאתם בוחרים פה, אז לא בטוח יעבוד, ואני אראה לכם איך לשדר את זה. אתם הולכים לפה ואתם פשוט לראות שהפרובוט יותר גבוה מהרול שאתם רוצים. אם אני עכשיו עושה ככה, אז אני אבחר את הרול רגיל כאן. שכרגע אין פה. כרגע זה לא משנה, אבל כעיקרון אני יכול לעשות ככה דברים. כעיקרון אני לא צריך לגעת בזה נראה לי יותר, חוץ מזה. וזה כל 7 דקות אמור לעלות רמה. אפילו כאן אני לא רוצה בכלל שיהיה אופציה להשיג את זה. אז אני אעשה ככה. וזהו, עכשיו זה רק אפילו טקסט יש רמה. עכשיו בעיקרון, כן, ככה זה יעבוד, כנראה אם זה לא עבד לכם. פה זה אימוג'ים, אתם מעלים אימוג'י ויש לכם אימוג'י. אני אעלה שנייה אימוג'י ויחזור לכם. אוקיי, עכשיו בעצם העליתי אימוג'י של ברול סטארס שאפשר לשנות לו את השם, ולא משנה בעיקרון. זה אומר שאם אני יוחץ כאן, יש לי באימוג'ים פה אימוג'י של ברול סטארס. אם אני יוחץ עליו זה לשרת הזה בלבד, אם כן יש לכם נייטרו בוסט, ואז אפשר להסתובב בזה בכל שרת, והנה יש לכם אימוג'י של ברול סטארס. אז הנה, בעצם העליתי את זה, וזה הכניס לי ואיזה לשרת וזהו. ועכשיו מה אני רוצה לעשות? אני רוצה לראות מה עוד אפשר לעשות בשרת. יש את זה שזה מדבקות, כרגע אני לא יודע איך להסביר לכם את זה, זה גם יש כאלה בכסף, כאילו שצריך לעלות לבל וזה בכסף. קיצור זה לא לכרגע. ויש עוד כל מיני קטגוריות. זה נגיד ככה, מה שלחצתי על זה להוסיף בוטים. אם עכשיו יש בוט שאתם לא צריכים להשתמש בו באתר וראיתם מדריך לאיך להשתמש בו, אתם יכולים לחפש את זה פה למעלה, כאן בחיפוש. נגיד, לא יודע, נכתוב סתם אות באנגלית, D, ויצא לי כאלה שמתחילים D. זה נגיד בוט שאני משתמשתי בו, או שעדיין משתמש, אני לא זוכר מה הוא עושה. אז אם אני זוכר, אז אני
יש לכם גם מדריך בשלב הבא. אוקיי. עכשיו אני רוצה להראות לכם, כאן זה נגיד בנים, אם אני נותן בן למישהו מהשרת שלי, אני יכול להוריד לו בן וזה, שזה גם חשוב לדעת. אני לוחץ על הקטגוריה הזאתי, אני לוחץ על זה, ואני פשוט מסמן, זה כל מיני אישורים שאתם נותנים. זה אם יש לכם, זה כרגע אני לא אסביר על זה, אתם יכולים לקרוא ולראות מה כתוב כאן, אבל כעיקרון אם אני עושה את הדבר הזה, זה פשוט יוצר לי חדר. אני עושה הבא, אני מסמן את זה, וב-V, אתם לא חייבים לעשות את זה כמובן, זה רק אם אתם רוצים. ומאסטרים. עכשיו בעצם יש לי עוד אופציות בשרת, וכאלה. אז זה מאוד יכול להיות, לעזור לחלק מהשרתים. הנה, נגיד, הנה, עכשיו יש את זה, שזה משהו שלהם, ויש חדר כזה שהוא חוקים. יש את זה שזה כאילו, איזה חדרים אתם רואים, איזה לא, כמו בכל מיני שרתים מצליחים. עכשיו יש לכם תצרו חדר, עוד קטגוריות. זו מין שיחה כזאת מיוחדת. אתם יכולים להעביר אנשים חדר בה, לככה שהם יוכלו להיות איתכם, או שהם יהיו בצד של המאזין. אז אתם תוכלו לדבר על זה והם ישמעו אתכם, או לראות את השקוף משך או שתפתחו מצלמה. והם לא יוכלו לעשות כלום, או שהם יוכלו גם לעשות את כל אלה, רק הם לא יוכלו להעביר אם לא נתת להם לרול שיש בו את האופציה להעביר. עכשיו כאילו, למה זה יכול לעזור? נגיד בלייבים, אם אני אחשוב בלייב ואני רוצה לעשות משחקי צופים ואז אני מעביר בישהו, אז זה דרך נגיד נחמדה לעשות את זה, או כל דבר כזה, או שמישהו רוצה לשמוע לייב בלי דיליי או סרטון, או כל דבר להקליט סרטון, אז זה גם דרך. את זה אני עוד לא יודע ב100% וגם את זה, אבל אפשר לבדוק מה כתוב על כל דבר כאן. יש עדיין את הוויש והטקסט, למי שלא רוצה שיערס לו משהו, אוקיי? או משהו. אני לא יודע אם יש לזה לפני זה, אבל נראה לי היה את זה שאתם יכולים לשנות את זה מטקסט, משמה לטקסט להכל. לפני שידעתי זה היה לי כל כך הרבה טעויות בשרת שאני אישיתי ליצור, ופשוט לא ידעתי על זה, אז היה לי בעיה עם זה. עכשיו בעצם אתם תוכלו להוסיף עוד כל מיני דברים בזה. אני אישית לא יודע מה זה, אני כרגע אמחק את זה, נראה לי אם אפשר. אוקיי, אי אפשר. ודרך ההגדרות אני שנייה בודק אם אפשר אולי למחוק את זה. לא, אבל אתם יכולים לשנות את השם. בעיקרון. עכשיו, אתם יכולים לשנות את השם של זה, שמי ששם לב, לא היה את הסימן של הבית הזה לפני זה. לפני זה לא היה, אתם יכולים להריץ אחורה בסרטון. אני אפילו אראה תמונה של זה. לא היה. עכשיו, מה הקטע? לא היה. כאילו, איך זה קרה פתאום? הוספנו את הדבר הזה שהשארנו לו, וזה הוסיף את הסימן של הבית הזה. עכשיו, אם אני עכשיו רוצה עוד כל מיני בוטים וכאלה, אז תגידו לי בתגובות ואני אעשה פרק רק על בוטים. אז לא הראיתי לכם איך זה נראה שמישהו מתחבר לשרת. אז ככה זה נראה. מישהו מתחבר לשרת, והנה זה שולח הודעה שיש שלום, וזה אפשר לשנות מה כתוב, תמונה, רקע, הכל. וזה הכל היום. תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שעוד סרטונים כאלה והכל. ולפני שאני שוגר את הסרטון, תראו גם, אני רוצה לראות לכם איך זה שמישהו יוצא, והנה זה גם כותב ביי ואת השם שלו. אז יאללה, ביי.